תודה. תגידי לי רק, זה עם מיקרופון, בלי מיקרופון? עם מיקרופון. בסדר, מצוין. אז שלום ותודה שבאתם. אני מרגישה הרבה פעמים כמו דת בן אמוץ, אני בששת קוראי, הפעם זה כמעט 16, אז ממש אנחנו פה ב-high density. אז אנחנו הקמנו את קוקו, collective collection, לפני, הגינו אותו, הרינו אותו בערך לפני שנתיים, ובינואר, בשלישי בינואר, המקום הזה נפתח, ואני אנסה לשכנע אתכם במשך כמה דקות הבאות שאפשר לשנות את העולם באופן פרקטי עם יחסים מחויבים ועם חולצה אחת בשנה. אז אנחנו כולנו זוכרים את קיץ 2011, כשהעולם פחות או יותר עמד מלכת, או לפחות שדרות רוטשילד עמדו מלכת, וכולנו היה לנו שם נורא פן פן פן, ועשינו אוהלים ובישלנו קפה ודיברנו אידיאלים בערב, ומבחינתנו, זאת אומרת, אני מדברת אליי ועל עוד כמה חברים, זה קצת הזכיר לי את הימים בקיבוץ, שזה הכיף, אבל כולם יודעים לעשות שקט לטלפון, נכון? זה לא משהו ש... אוקיי. והיה ברור שכדי להעביר את התחושה הזאת לפסים קצת יותר אקטיביים, צריך לעשות יותר מאשר להקים אוהל בשדרות רוטשילד או בדרום אמריקה, ולגדל זקן של צ'ה גווארה או של הרצל. אוקיפי וול סטריט הייתה בעצם המראה הבבואה הגלובלית של התחושה המתסכלת הזאת, של איך תמיד למישהו שאנחנו מכירים יש ולנו אין, נכון? זאת אומרת, זה לא משנה מי אנחנו ולא משנה מי המישהו הזה. המישהו הזה תמיד זה מישהו שיש לו המון ולנו בדרך כלל יש הרבה פחות, ונגד המצב הזה אנחנו מוחים. והשיא היה אולי במחאת הקוטג' כשיצאנו לרחובות ונורא כעסנו על איך זה ייתכן שמחיר הקוטג' עלה לכך וכך ותנובה הרוויחה כך וכך, ואנחנו חשבנו שהכל נכון וטוב, רק שמישהו חייב להמשיך לייצר קוטג'. זאת אומרת, אי אפשר להמשיך לעשות מחאות לנצח ולבקש צדק חברתי כשאין מי שייצר מוצר. אז בואו נייצר מוצר באופן הוגן, עם מחיר הוגן, שידבר על הרבה אנשים, והרבה אנשים יוכלו ליהנות ממנו ולהיות שותפים בו. כשככה מסתכלים על המפה הגלובלית של הכלכלה בעולם, אז יש ארבע הכלכלות הגבוהות, זה כמובן אנרגיה, נשק, מזון, ותתפלאו, הלבשה, זו הכלכלה הרביעית בגודלה. זה לא תמיד היה ככה, זה בהחלט מגמה שבערך משנת 97 עלתה מאוד, ותכף נראה למה. ומצד שני, אני חושבת שכולנו ככה קראנו בעיתונים, איך שקיפלנו את האוהלים, ראינו שבעצם יש תופעה, מין תופעה חדשה כזאת, שזו תופעת התספורות, נכון? כולם לקחו כסף על חשבוננו, אם זה מהבנקים או אם מהפנסיות שלנו, השקיעו את זה בדברים נורא חשובים, כמו להקים קזינו בלס וגאס, או לקנות את בנק קרדיט סוויס שוויץ, או להעמיד עוד כמה קופיות בסופרסל. אף אחד לא החליט לעשות את זה בשבילנו, ואף אחד לא החליט לעשות את זה לטובת הקהילה, למרות שבבית ספר שער הנגב תרמו כמה מחשבים. הם עשו את זה כדי להרוויח יותר כסף ולחלק יותר בונוסים לבעלים ולשלם משכורות יותר גבוהות. המצב המתסכל הזה, אפשר להתלונן עליו, אפשר לבכות עליו, אפשר לעשות איתו משהו. ווואלה, אם בגדים זה כלכלה כל כך גדולה,
אז בואו נראה מה אפשר לעשות עם בגדים. בארצות הברית למשל, שזה פשוט, אתם יודעים, זו מדינה נורא מסודרת, אז יש לה תמיד נתונים. אז ב-1962 כל שוק ההלבשה בארצות הברית עמד על משהו כמו 12 מיליארד דולר. בשנת 2012 H&M דיווחה על מחזור מכירות של 19 מיליארד דולר, גאפ דיווחו על מחזור מכירות של 16 מיליארד דולר, והיד נטויה. זאת אומרת, אני לא... מעולה, רעיון מצוין. וכבר אני אומרת שלא לכל דבר יש לי תשובה. אז זה היה המצב אז, וזה המצב היום. אנחנו אומרים, יש פה משהו מספיק גדול שקורה, ובואו נראה מה אפשר לעשות איתו. בין שנת 1997, שאז התחילו, בעצם הגלובליזציה התחילה להיפתח, נחתמו הסכמים עם, למשל, סין, ופתאום כולם גילו שהרבה יותר זול לייצר בסין, אתם יודעים, ובסין יש המון סינים, הרבה יותר מאשר ישראלים בישראל, ועבודה שפעם הייתה ככה moms and pops shops, זאת אומרת, מין מפעלים מקומיים והמון בתי מלאכה והמון אנשים טובים שישבו בלילה לאור הנר ותפרו, מין תעשייה כזאת, זה הפך להיות תעשייה מאוד מתוחכמת ומאוד מורכבת, ומה שקורה היום בסין, וזה כבר סין נורא יקר, אתם יודעים, משלמים שם כמעט 200 דולר שכר עבודה לחודש, זה אי אפשר לעמוד בזה, אז חייבים לעבור לבנגלדש וכולי וכולי. אז התעשייה נודדת בעקבות זילות העבודה, וכמובן ש 350,000 משרות נמחקו, ואם מסתכלים על כמה חברות פעלו, אז המגמה היא די ברורה. ועל רקע כל הדבר הזה, אנחנו 6 יזמים, שבהיסטוריה שלנו 3 מאיתנו באים מקסטרו, אני הייתי מעצבת של קסטרו עד שנטשתי את העיצוב לטובת האקסלים, ונשבעתי שמאז אפילו לא צווארון, ושותפתי שהייתה מעצבת של קסטרו 22 שנה, ומנהל התפעול, ועוד 2 אנשים מהנדסי אינטרנט, ושירה ברויר שהייתה עיתונאית האופנה המוערכת של עיתון הארץ. זאת אומרת, חברנו כמה וכמה אנשים ואמרנו, בואו נקים חברה ענקית, כי העולם הזה שייך לגדולים, כמו שראינו קודם. אין מקום היום לעוד מותג קטן ואומנותי. זאת אומרת, יש מקום, מי שחשוב לו, אתם יודעים, להשקיע בנשמה. אנחנו חושבים שמאוד חשוב להשקיע בעבודה, כי לא מצאנו פטנט אחר איך לייצר שכר ולייצר אוכל ואמצעי תשלום, ולכן צריך להקים ארגון גדול. ארגון גדול שבניגוד לארגונים קטנים שקוראים להם עזריאלי ומפרנסים איזה עזריאלי אחד ומכפיל השכר בין אדון עזריאלי לעובד לשכר הממוצע עומד משהו על כמו 176 משכורות, אז אנחנו חשבנו שצריך להקים ארגון שיש לו אג'נדה חברתית ויש לו כל מיני עבר. זה מחייב שהמון אנשים יהיה אכפת להם מהארגון הזה, ולכן אנחנו מציעים לכולם להיות שותפים. ואיך כולם נהיים שותפים? הם רוכשים שותפות. אבל זה אומר שצריך להיות פה בנוי לקשר, כי את החזר ההשקעה בשותפות שאתם משקיעים היום, אתם מקבלים על פני 3 שנים. כן, צריך להיות בנוי לקשר מחייב של 3 שנים. לא יותר מזה, אחרי זה באמת כל אחד יכול ללכת לדרכו. ובנינו איזשהו מודל שהוא בעצם אלטרנטיבה כלכלית בת קיימה. זאת אומרת, מודל שתמיד יהיה שייך להמון אנשים. במקרה הזה, נשים. נשים, אין מה לעשות, זה עם שאפשר לסמוך עליו. לא יודעת כמה מכם מכיר את זה. ויש להם עוד כמה תכונות, בין היתר, למשל, אפשר לייצר איתם יחסי אמון. זאת אומרת, אם אני אומרת למישהי שאני
אשלם בעוד יומיים, אני אשלם בעוד יומיים, כי אין לי המון נכסים בגילי ובמצבי, להזכירכם שבאתי מהקיבוץ, הנכס הכמעט יחיד שיש לי זה השם הטוב שלי, ההיסטוריה שלי ועוד קצת עתיד, אתם יודעים מה נשאר לנו. וזה די מכסה או מייצג את האוכלוסייה הזאת שאמרנו יאללה בואו, בואו נלך לגנוב איתה סוסים. ובעצם אנחנו מציעים להם מוצר שכולם צורכים ממילא. נכון? תסתכלו מסביב, אף אחד פה לא מסתובב ערום. כולנו מתלבשים. עכשיו השאלה היחידה היא, איפה נחליט שאנחנו מוציאים את הכסף הזה? כדי לקנות גופיה שחורה, תאמינו לי, אין חברה אחת שלא עושה גופיה שחורה. עכשיו אנחנו רק צריכים להחליט אם אנחנו קונים גופיה שחורה ב-29.90 ואנחנו דופקים כמה בנגלדשיות בדרך, או אנחנו קונים חולצה גופיה שחורה ב-99.90 ואנחנו מפרנסים איזה מעצב שאולי מחר לא יהיה פה, או שאנחנו קונים אותה ב-199 ואז אנחנו יכולים תמיד להגיד שזה במקרה עברתי בכיכר המדינה והתפלק לי לתיק איזה דולצ'ה גבאנה אחד. אז אותו הדבר יש לו כל מיני רמות, ואמרנו בואו נושא בגדים שהם מטעם טוב, שפחות יותר ידברו אל כולם. כשהמודל העסקי שלנו הוא אמון, אני אומרת לכם שאני רוצה לייצר עבורכם את המוצר באיכות הגבוהה ביותר, במחיר הנגיש ביותר. ואתם תאמינו לי, זאת העסקה, אוקיי? ובסופו של דבר בואו ננסה לייצר צרכנות נבונה. זאת אומרת לייצר בדיוק את מה שהלקוחות רוצים לקנות. בואו לא נייצר 1,000 גופיות שחורות, נמכור 100 ב-100 שקל, אחרי זה נמכור עוד 200 ב-50 שקל, ואחרי זה נמכור את כל האלפים האחרים בכלום כסף, כי מה לעשות נשארנו עם זה, נכון? אז 1 פלוס 1, 1 פלוס 1 פלוס 1 פלוס 1 פלוס 1 וכולי וכולי. מה? כן, שוק בצלאל, בדיוק, ואז מגיעים. עכשיו, ואין דבר שגורם לנו יותר עושר, הפסיכולוגיה, הפסיכולוגיה, אין דבר שגורם לנו הרי יותר עושר מלהגיע ולהגיד שמצאתי את הגופיה של מאיה נגרה במקום ב-200 שקל, ב-50 שקל. אני מרגישה שזה מציאת המציאות, לא אכפת לי שהגופיה הזאת במקור עלתה כנראה 20 שקל, ומאיה, מסכנה מאיה, ומאיה טעם טוב, שמה את הגופיה הזאת במחיר של 200 שקל כדי שאני ארגיש שהיא נורא שווה, ואחרי זה יורידה את המחיר, ואז גם היא בסדר וגם אני בסדר, אבל בסופו של דבר אף אחד מאיתנו לא בסדר, כי אף אחד מאיתנו לא באמת עשיר גדול. לא המעצבים, ולא הלקוחות, ולא המייצרים שבדרך. אז בשלישי בינואר הקמנו את המקום הזה, שהוא בעצם שואורום וחנות ומקום מפגש שיש בו, אנחנו עושים שם פעילות חברתית ופעילות תרבותית ויכולים לבוא ולמדוד ולהרגיש ולגעת ולהמשיך לרכוש דרך האינטרנט. יש כאן במקביל כל מה שמתרחש בחנות מתרחש באתר, ובעצם המרחב הווירטואלי מאפשר לנו לייצר קהילה, לקיים את הקהילה הזאת, בלי שבעצם הקהילה הזאת תהיה חייבת להיות בקרבת מקום זה לזה. בשני לספטמבר, אני רק אגיד, אמרתי לכם שב-2011 התחלנו לחשוב על זה, בשני בספטמבר בעצם התחלנו לגייס את הכסף הראשון, ו-25 השותפות הראשונות שמו 10,000 שקל כל אחת, שהרעיון הוא שהן מקבלות מוצרים בשווי 10,000 שקל על פני 3 שנים, וכמובן שותפות ברווחים. זה הרעיון הכללי. זה כל הסיפור. כל האנשים האלה שהחליטו שהם מסתכלים ושמים 10,000 שקל לא ידעו שום דבר מה הולך להיות שם. לא איזה בגדים, לא האיכות, לא המחיר, לא הצבע, כלום. הם רק ידעו שעומדים מולם צוות של 6 אנשים, שכנראה עשו איזה דבר או שניים בתחום הזה, מבינים משהו, ואנשים כנראה טובים, ווואלה, כמה כבר הסיכון. זאת אומרת, קשה מאוד להפוך את העולם בלי להסתכן בכלל.
אתם יודעים, דפני ליף הייתה צריכה להפסיק לעבוד בשביל זה. אנחנו החלטנו שאנחנו מפסיקים קצת לעבוד, או לפחות לא מתפרנסים מזה בשלב הזה, אבל לייצר מוצר לגמרי בלי כסף זה מסובך מאוד. אז אחרי ש-25 השותפות הראשונות התאספו ואספנו את 250 אלף השקלים הראשונים, גם אנחנו היזמים הבאנו 250 אלף שקל כהלוואת בעלים לעשות מאצ'ינג ולהראות לכולם שאנחנו מסתכנים לא רק על הכסף שלהם, אלא גם על הכסף שלנו. זה הרעיון, ומאז אפשר היה לצאת לדרך. התחלנו עם 25, היום אנחנו כבר 85 שותפים. פתחנו את ההצטרפות, כי מיד אמרו לנו שזה סטארט-אפ לעשירים, כי 10,000 שקל יש רק לעשירים. 10,000 שקל, רק שתדעו, זה אומר שכל אחד קונה בגדים, או מתנות בבגדים, או כל מיני דברים אחרים, ב-3,333 שקלים בשנה. אוקיי? רוב האנשים קונים ביותר, תאמינו לי. אבל גם מי שקונה בפחות תמיד יכול להשתמש בזה באמצעים אחרים, או בתלושים למתנות, בשוברים, או למשוך את זה במקום על פני 3 שנים, מבחינתנו שימשכו את זה על פני 10 שנים. אנחנו רק צריכים להבטיח שיהיה לנו את התזרים מזומנים המינימליים. קוראים לזה crowdfunding. בעולם הדבר הזה מאוד מקובל, אתם מכירים את זה קצת מפלטפורמות כמו kickstarter וכולי, נכון? אבל אתם יודעים, כשאנחנו פונים לנשים שאנחנו קוראים להם נשים בגיל התבונה, שעברו את גיל 36 או מידה 36, אז הפלטפורמות האינטרנטיות אולי פחות מדברות אליהן, אבל להבין הן מבינות היטב. ולכן הצלחנו בקלות לאסוף, והצגנו להם את המודל הזה, והבגדים שלנו אכן במחירים מאוד מאוד נוחים. זאת אומרת שמי שקונה שמה, מי ששם מניה של 10,000 שקל ומקבלת מוצרים חינם בשווי 10,000 שקל, יכולה לקבל המון המון בגדים. זה הרעיון. אנחנו מעלים את כל מה שאנחנו רוצים לייצר להצבעה לאתר, כדי שאנשים יגידו לנו מה הם אוהבים ומה הם לא אוהבים, כדי שלא נייצר את מה שהם לא אוהבים, כדי שלא נצטרך אחרי זה להגיד לכם שזה עולה 700 שקל וכעבור חודש להוריד את זה ל-200 שקל ואחרי זה לשרוף את זה ב-50 שקל, כי אף אחד לא רוצה לקנות את זה. אז זאת המערכת שלנו, ואנחנו שמחים לשמוע את התגובות, ואנחנו בהחלט פועלים לפי זה. יש לנו שירות שנקרא Try and Buy, שזה שירות שאנחנו מציעים למי שרוצה להזמין קולקציה הביתה, למדוד, להחזיר את מה שהיא לא רוצה ולשלם רק בסוף. מה כולם אמרו לנו? נורא מסוכן, יגנבו וכו'. אז אני רק אגיד לכם מה קורה למשל אצל השותפות. השותפות, שתזכרו, הם כבר שילמו 10,000 שקל בדיוק לפני שנה, בספטמבר לפני שנה. יש ביניהם כאלה שבקושי לקחו דברים, בקושי מימשו את ה... אנחנו אומרים להם, תזמינו, תעשו שירות ריין בייז. הם אומרים לנו, חבל, לא נעים לנו לבזבז את הכסף של החברה, אנחנו כבר נבוא מתישהו ונקנה. אז נשים, לא רק שאפשר לסמוך עליהן כשהן שותפות, אפשר לסמוך עליהן גם כשהן לא שותפות. ומי שמבקשת להשתמש בשירות ריין בייז, לא הייתה לנו בעיה אחת, לא של החזרה של בגד פגום, לא של סמלה שחזרה עם קטן שמפניה, או כמו שביל קלינטון רגיל להחזיר סמלות, ושיגידו לנו שזה בגלל שככה הם קיבלו את זה מהחנות. יחסי האמון שאנחנו העמדנו בבסיס המודל הכלכלי שלנו בעצם, משפיעים על כל, על כל המערכת ועל כל הסובבים. אז מהי האג'נדה? קודם כל אמרנו לכם שוויוניות מוחלטת. אנחנו רוצים חברה שתהיה שייכת כל הזמן, שווה בשווה, לציבור וליזמים. למה הציבור רוצה שהיזמים יהיו שם לפחות 50%? בגלל שהוא רוצה שהיזמים ימשיכו לעבוד שמה ושיהיה כדאי להם. כי הדבר הכי קל זה להקים משהו נורא מקסים וכעבור שנה או שנתיים להתעייף ולהגיד יאללה, אני הולך הביתה, ולהשאיר את הציבור עם חוסר הידע. למשל, אתם יודעים, IDB עכשיו אנחנו הולכים כולנו לקחת את IDB וליהנות ממנה,
תנו לי להגיד לכם, כל הקרנות האלה שהולכות עכשיו להשתלט על IDB לא יודעות לנהל חברה אחת שמה. ואני, לא ברור לי שזה הדבר הטוב ביותר. אבל זה מה שהולך לקרות. אז אנחנו רוצים, אנחנו לומדים מה שנקרא מהגדולים מאיתנו. ככה קונים בעולם חברות, ככה פוקס למשל עושה מיזוגים עם החברות שהוא רוכש, נראה לי הבחור הצליח להורה, הגיע למיליארד שקל מחזור, מה שטוב לו, טוב לנו. אז אנחנו רוצים חצי-חצי. כדי שהחצי-חצי הזה יתבסס לא רק בבעלות, אנחנו גם רוצים לשמוע את השותפים בדירקטוריון. אנחנו רוצים שהשותפים יהיו מודעים למצב הכלכלי, לפעילות השיווקית, לקשיים שאנחנו חווים, ואנחנו רוצים לשמוע את האינפוט. ולכן נבחרו נציגים מהשותפות, שכל אחת מהן יותר קליבר מהשנייה, אחת יושבת ראש של תאגידים קיבוציים בהיקף של 500 מיליון שקל, השנייה יש לה חברת השקעות, השלישית יש לה משרד פרסום. מהבחינה הזאת הפרופיל של השותפות שלנו הוא פשוט מדהים. אנחנו מבקשים עזרה, אנחנו מבקשים להתייעץ, אין אחת שאומרת לנו לא. יושבת כאן שותפה סמויה, רותם, שהיא אלופת העולם בשיווק ויחסי ציבור, וכשאני לא יודעת מה לעשות, אז אני מרימה לטלפון או שולחת אס-אמס, תמיד יש איזשהו עזרה בחשיבה, שלא לומר לפעמים פתרונות מצוינים. כמו הבחורה המופלאה שהצטרפה אלינו לעשות את הפייסבוק. הגבלות שכר זה הדבר הכי חשוב. אין לנו שכר מינימום. כי שכר המינימום זה מה שהרג את כל הלואו-טק במדינות המערב. כי נורא חשוב לנו לשלוח עובד עם 4,000 שקל הביתה שכר מינימום. אנחנו רק לא זוכרים שמרוב שכר מינימום אנחנו שולחים פחות ופחות עובדים הביתה. אנחנו פשוט לא לוקחים אותם מראש. והאבטלה היא בדיוק, האבטלה במערב היא בדיוק תוצאה של הדבר הזה. כנראה יהיה לי איזה דיבייט לא פשוט עם כל מיני אושיות הסתדרותיות, אבל נראה לי שהפתרון, או פתרון שווה בדיקה, בואו נגיד ככה, זה להגיד שאין שכר מינימום בחברה, יש שכר, השכר הנמוך והשכר הגבוה. אם העובד הנמוך, החברה תוכל לשלם לו רק 1,000 שקל, המנכ״ל יתכבד ויקבל 10,000, עובד יקבל 4,000, מנכ״ל יוכל לקחת גג 40,000 שקל. תאמינו לי, כך עוד הרבה זמן עד שנגיע למצב הזה, בינתיים יש לנו עובדת אחת, שהיא מעל שכר המינימום, זה הדבר אחד שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו. כל היתר עובדים בחינם, בהתנדבות, והחברה פועמת ושוקפת. מנגנון שימור ריבוי שותפים, כי זה חשוב, כי אנחנו לא רוצים היום להיות חברה ציבורית ומחרתיים שמישהו יגיד, אוי, זה דווקא נורא מוצלח וכדאי, פום, נזרוק איזה מיליון שקל, נקנה את כולם הביתה ונגמר העניין, נכון? מי ששם שם 10,000 שקל, נמאס לה, מוכרת את זה עכשיו ב-15, מרגישה שעשתה את האקזיט של החיים שלה, והציבור נשאר עם איזה מישהו שהוא לא בחר. תרומה לקהילה, אתם יודעים, רוב הארגונים במשק ממרקים את מצפונם עם תרומה לקהילה. כשמינים נורא גדולים, נורא חזירים, והמשכורות והבונוסים מגיעים כבר למיליוני שקלים שבאמת לא נעים, אז שולחים מחשבים לעוטף עזה ושדרות, אוקיי? וכותבים על זה בכל עיתון אפשרי, או שלוקחים את החברה לישיבת הנהלה בקריית שמונה, ואנחנו מרגישים קדושים, אבל החוכמה היא לא לעשות את זה בדיעבד, החוכמה היא מראש לקבוע שאחוז מסוים מהרווחים בחברה, אתה מקדיש לטובת פעילות קהילתית. למה? כי יש המון עמותות, יש המון מסכנויות, אבל מסכנות זה לא מודל עסקי. להיות נכה זה בסדר, זה לא נורא, תאמינו לי מניסיון, אבל זה באמת לא מודל עסקי. אי אפשר על זה לעשות רווחים, או אי אפשר על זה לגייס כסף. כדי לייצר כסף, צריך לקחת כסף ולעשות ממנו יותר כסף. אף אחד אחר לא ימציא פטנט אחר בינתיים. ולכן אנחנו צריכים לעבוד בתנאים שמוכרים. וכמובן המתחם שלנו, שזה גאוותנו הגדולה, לקחנו 200 מטר, שנראו באמת, הצריף של תמרי היה מפואר על ידם, והם שופצו בצורה מקסימה במינימום תקציב, כי אין תקציב, ואנחנו מפעילים שם אחת לשבועיים, שלושה שבועות, יש שם למשל הרצאה פתוחה לקהל, שעוסקת בתכנים מצילום,
מורלי אברהמי שמצלמת משפחות, וביום רביעי, ב-21 לחודש, יש שם הרצאה של מישהי שמרצה על הדרת נשים בעבודה, וכל מיני פעילות כזאת. בנפרד אנחנו עושים גם, מאפשרים לכל מיני עמותות או כל מיני פורומים שמחפשים מקום מפגש נעים, להשתמש במקום הזה, כי אם אלה משלמים שם שכר דירה, אז למה שלא ייהנו ממנו גם אנשים שיש להם מטרות ראויות. ומה אנחנו רוצים להגיע בסוף? בסוף בסוף. בסוף בסוף אנחנו רוצים שהמודל החברתי הזה יהיה הצלחה כלכלית אדירה. כי אין דרך אחרת, אין ברירה. אחרת אנחנו נהפוך לבדיחה כמו, אתם יודעים, כמו הרבה יוזמות חברתיות שמאוד יפות, אבל תכלס לא מתרוממות כי אתה חייב לשחק את המשחק של הגדולים. אז אם תרשו לי, אם עוד לא התעייפתם, דקה אחת על מה קורה בכלל בענף ההלבשה, שתבינו למה זה כל כך מסודר. מה שקורה היום זה שמעצב יושב בקוך, הוגה את היצירה הבאה שלו, קופץ מאמבטיה כעבור חודש ואומר מצאתי מצאתי, עושה תצוגת אופנה ענקית והקולקציה יוצאת לחנויות. לרוב, כמו שאמרתי לכם, למעצב או למותג או לחברה זה לא משנה, הטישרט עלתה 10 שקל והם מוכרים אותה ב-70 שקל, 100 שקל, לרוב זה עלה להם 100 שקל ומוכרים ב-700, זה בערך המכפיל. אם מסתכלים על חוץ לארץ, המכפיל גם מגיע עד 10, זאת אומרת מה שעולה 10, בסוף מגיע ל-100 וכו'. כשמסתכלים על הדוחות הכספיים לעומת זה, של כל הארגונים האלה, רואים באופן מפתיע שהרווח הגולמי שלהם הוא בערך 55%, 55-60%, זאת אומרת, עלות המכר, עלות החולצה הזאת, מה שאמרתי לכם, עלה 10, מוכרים ב-70, בעצם החולצה הזאת עלתה 40 או 45. אז איך הדבר הזה קורה? זה בדיוק התוצאה של כל המשחק הזה שאנחנו משחקים לידי המשווקים הגדולים. אומרים לנו, את חייבת טישרט שחורה עכשיו, ואנחנו רצות ומחפשות את הטישרט ב-29.90, והמשווק נורא חשוב לו שהיא תהיה נגישה, כי הוא עכשיו אמר שחשוב לנו, נכון? לא אתמול ולא מחר, מציפים את החנויות בהמון שחורה, מה שמוכרים היום בסדר, אחרי זה זה פחות או יותר הולך לפה. ולכן אנחנו אומרים, בואו נעשה משחק הפוך, אנחנו מעלים את זה להצבעה, מבקשים מכם להשתתף, להגיד מה אנחנו אוהבים או לא אוהבים, ואנחנו רוצים בסופו של דבר להציע גם את המוצרים במחירה מוקדמת. היום המכנסיים האלה שהצבעתם עליהם לפני שבועיים נכנסים לייצור, את רוצה, תקני אותם היום ב-300 שקל. לא רוצה, הם יגיעו לחנות בעוד חודש וחצי, ואז הם יעלו 500 שקל. 400 שקל או 700 שקל, תלוי מי אני ומה. זה הרעיון בגדול. בואו נעשה צרכנות מתוכננת, צרכנות מחושבת, נקנה באמת את מה שצריך ולא את מה ששוטפים לנו את המוח, ונקנה את זה במחיר ההוגן שיאפשר למייצר להמשיך לייצר, לפועל באמת להתפרנס וללכת לשלם על חלב במקולת, ולנו להתלבש הכי מעביב שיש, כי אנחנו חייבות. זאת אומרת, הרי פה זה הכל ומתחיל ונגמר, שתבינו, כן? קולקטיבים, לא קולקטיבים, בואו נזכור מה חשוב. ולכן, הייצור המבוקר הזה, זאת המטרה, ואנחנו רוצים לגבות את זה כמובן בשירות נפלא, במקום נורא מקסים, כי הכי כיף להתחבר למקום שמרגיש טוב ונראה טוב, ואנחנו מרגישים בו בבית. וכשהדבר הזה יקרה, ואנחנו מקווים שהוא יקרה יותר ויותר, כי הוא כבר קורה, אנחנו רוצים להציע את זה בתור פלטפורמה להמון מעצבים אחרים. וכשהדבר הזה יקרה, והמון מעצבים אחרים, היום כבר יש לנו כמה מעצבים שמציגים אצלנו ומוכרים אצלנו, אבל זה יהיה יותר ויותר, אז זה כמובן יכול לגדול לדבר הרבה יותר גדול מזה. כי מה בעצם אנחנו אומרים? בואו נעשה פלטפורמה שיכולה למכור משהו למישהו, כי אנחנו מכירים, או מישהו מכיר מישהו שמכיר מישהו ואנחנו יכולים לסמוך,
ובואו נמכור את זה במחיר הראוי ובאופן ההוגן שאפשר לייצר אותו. אז אם היום זה בגדים, אני מקווה שמחר נכיר מישהו שיודע לעשות קוטג' יוצא מן הכלל ואפשר יהיה לייצר קוטג', ומחרתיים אפשר גם יהיה להתחבר עם מישהו שיודע להציע פנסיה ולמכור פנסיה. כי המודל הזה בסך הכל, כל מה שהוא יודע לעשות זה לתקשר ולחבר עם אנשים על בסיס של אמון ובאופן כלכלי. אז זה הוויז'ן הגלובלי שלנו, ולשם אנחנו מצטרפים. ועכשיו אני רוצה לשאול אתכם, עוד כמה זמן נשאר לנו, יש לנו עוד איזה 10 דקות, רבע שעה, אני רוצה שתגידו לי, למה מצטרפים, למה כן ולמה לא? קודם כל, מי מצטרף? את מי זה שכנע? יש לי שאלה, איפה מייצרים? איפה מייצרים? בינתיים בארץ, אבל ממש לא מתוך אידיאולוגיה. כי את הטקסטיל בארץ הרגו ב-1962 כשהביאו את מכונת הסריגה האחרונה. מאז הביאו המון ציוד גרמני וישראלי לסין ולבנגלדש, אבל פה אין. ולכן אם אנחנו רוצים לייצר מוצרים טובים, זה יהיה מאוד נאיבי מבחינתנו להגיד שאנחנו רוצים לייצר רק בארץ. כשהממשלה תחליט שהיא רוצה לרתום קצת את הפעילות שלה לטובת לואו-טק, נכון, בגלל זה אנחנו מייצרים בארץ. בגלל זה היום מייצרים בארץ. אנחנו מייצרים בארץ כי זה מה שאפשר, אבל זה ממש לא כי זה מה שצריך. כן, אבל אנחנו לבד לא נוכל לפרנס אותם. אנחנו נהיה חייבים שעוד איזה מישהו שם יעזור, איזה שר הכלכלה אחד למשל. כן. אני לא מסתרף, אני לא ממש, אני לא מניע למאה של שנה. מה זאת אומרת? אלה לגברים? יש גם לגברים. אוקיי. זהו, אני רק אגיד שאחרי שאמרו לנו שזה סטארט-אפ לעשירים ב-10,000 שקל, אז כמובן מיד פתחנו את זה להצטרפות של 1,000 שקל, כדי שאף אחד לא יגיד לנו שהוא לא קונה בגדים ב-10,000 שקל. אז אנחנו אומרים, אוקיי, וב-1,000 שקל? ובעצם ב-333 שקלים בשנה, 333 שקלים בשנה, יש לי הרגשה שכל מי שאומר לא, בבקשה, אני מבקש לקבל במשך חצי שנה את הטפסי ויזה שלו. אני יכולה לקבל. זה היה זה בסדר גמור, אני ממש לא באתי לגייס פה. זה היה שאלת טיזינג, כי אני לא יודעת כמה מכם ככה מתעניינים בפסיכולוגיה הכלכלית, אבל יש איזה דן אריאלי אחד, מישהו מכיר את הספרים שלו? אז הוא מדבר המון על הדברים האלה, נכון? אז זהו, אז מרגע שאומרים לנו, אוקיי, השקענו 1,000 שקל מהפנסיה שלכם באגח ג' סדרה ג' של IDB. רובנו אומרים, או לא אומרים, אנחנו בטח לא מבינים בזה, גם אין לנו שום יכולת להשפיע על זה, אתם יודעים. זאת אומרת, יש שם מישהו שמחליט מה עושים עם מה. לעומת זה אנחנו אומרים, טוב, בואו נשקיע 1,000 שקל בקולקטיב לצורך העניין. אוקיי, אנחנו אומרים, טוב, בואו נשקיע 1,000 שקל ותקבלו תמורת זה בגדים. ואז מה אומרים לנו מיד? רגע, אבל אם הבגדים לא ימצאו חן בעיניי. זאת אומרת, מרגע שיש לנו כאן איזשהו תמורה ברורה לדבר, אז פתאום התמורה נהייתה יותר חשובה מהדבר. זה, ולכן זאת הפסיכולוגיה, אבל ממש תרגישו חופשי. נכון, נכון. כי יש המון המון קולקטיבים, למשל, שמתעסקים בסלואו, נכון? סלואו פוד, סלואו קונסמפשן, סלואו וואטאבר, להתלבש רק בבגדים יד שנייה. אתם יודעים, מרגע שנהיה הפאסט פאשן, אז כבר אפילו בגדים יד שנייה נורא קשה למצוא באיכות,
כי הבגדים יד שנייה זה בעצם הבגדים שה-H&M עשו נגיד לפני 5 שנים, ומראש הם עשו אותם באיכות כל כך גרועה שלא נשאר שום דבר להיום. זאת אומרת, בשנות ה-80 או בשנות ה-90 אפשר היה למצוא בחנויות פריפטיס בארצות הברית למשל, או בדיזנגוף, אני זוכרת שהייתה איזו חנות מגניבה של יד שנייה, אשכרה בגדים שווים, כי זה היה בגדים שמחזיקים לנצח. אז היום אפילו הדבר הזה כבר לא מתאפשר, ולכן לא נותר לנו אלא לצרוך בתבונה, וזה תהליך. כן, נכון. זהו, שאלות? אני מאוד מתפעמת על הרעיון, מעבר לכל מה שדיפר שם בתור בן אדם פרטי, ומבגד עכשיו בתור בן אדם פרטי, עכשיו אני מתנרקת פה לנקודת האי צרכנות, ואי צרכנית נוראית, כלומר, אני פשוט תכונה מהתחום, כמו שאני מוצאת, עוד מה שהחברות שלי זורכות מהאורן שלהם, ואני חופרת את זה ביחד, וכל הם אומרים לי... מגניב. מאיפה קנית? תעשבי, תעשבי, וכי אומר, בטח, אני אעשה, ואני אעשה, אבל אני מקור, אני סונת, אני לא קונה, אני מקור, איך אתכם? אז זה נשמע פתרון טוב, ומקל על הלב. תודה. יש לי בכלל דבר אופנתי עם זה ששום עונה. אני מכיר על מטרות אחרות. א', טען שהתוצאה להתחרות במגרש של הגדולים. זה ברור לי הסימון. אני חושבתי אחת מהחברות הגדולות האלה. בפועל, מה שקורה, שחברה אחרת של בן המחיר הזה, כלומר הם הצטרפו לפטר עובדים שלהם, כך של העובדים שלהם תהיה עבודה. כי זה משחק סכום אפס. אוקיי. דבר שני, אתה אמר שקבלת ההחלטה המרכזית אם לייצר דגם כלשהו, יהיה בהצבעה. זאת אומרת, האם את מורידה את הקהל הבית או מעלה אותו בקבלה מסוימת? אם אני חושב על דברים שאני מעריך, אז אני לא אבין לי ביטוי בשום מקום, שיד על תמיד לא הייתה מוכרת להם. בגלל ש... בין אם זה שיר תלתי, בין אם זה מחזה יוצא דופן, ובין אם זה דברים שהם חד פעמים, מאיזה מרכז כאלה. אף אחד מהמוצרים האלה, אינה צריכה לעבור הליך. אינה צריכה לעבור הליך. אז בוא, יש לי פה שאלה. אינה צריכה לעבור הליך. באותו אדם, חצה את זה. אז אחד, יש לי טיעון בתור מי שאמרתי לך שבהבנותיי הייתי 10 שנים מהצוות עד שנטשתי את המקום הזה. יש לנו כנראה איזשהו דיון אם בכלל אופנה היא יצירה או לא. כשאני מניחה שיש כאלה שיתענו שזו יומנות לשמה ככל דבר, ואני חושבת שלא. ואני חושבת שיש הבדל גדול בין עיצוב מוצרי צריכה ובין עיצוב כעיצוב. עכשיו, אנחנו באנו לפתור, אנחנו מאמינים שאי אפשר יהיה לשנות את העולם, את כל העולם, כל הצדדים, כל הדברים בבת אחת. זאת אומרת, צריך לבחור מטרה ורצוי, בגלל שאנחנו אנשי הקולקטיבים, ואני מניחה שכולנו, זה פה סוג של קפטיב מרקט, כולנו באים מהמחאה כזאת או אחרת, אנחנו נתפסים כמי שקצת חולמים, אוקיי? או שאנחנו חולמים באוהל, או שאנחנו חולמים בשירה, או שאנחנו שורפים לשם האומנות קוביית עץ, ואנחנו עושים המון דברים, אבל אנחנו בצד. אנחנו לא באמת המנגנון. עכשיו, היינו רוצים שהמנגנון יהיה קצת יותר טוב וקצת יותר נקי. אז אני מאמינה שאם תאר לך שיש חברה של 100 מיליון שקל, לא חברת ענק בכלל, חברה של 100 מיליון שקל, דרך אגב, בוא נעשה חשבון מהיר, מדינת ישראל 8 מיליון איש, עשירון עליון כנראה 800 אלף איש, מתוכם נשים כנראה 400 אלף, ונגיד שרק 1 מ-4 מחליטה להשקיע 1,000 שקל.
בואו נדבר על סדרי גודל סבירים, אוקיי? עכשיו, תאר לך שיש חברה אחת במשק, אחת, מכל הענקים האלה, של 100 מיליון שקל, שמכפיל השכר שם לא עולה על 10, שבונוסים מחולקים כתוצאה ישירה מהתוצאות, ולא בגלל שניר גלעד התחנף לעידן אופר יותר או פחות. זאת אומרת, ונחליט שלמשל, החברה הזאת, הדירקטוריון שלה, באמת מנסה למצוא שותפים מהציבור, לא כאלה שהוא מכיר מהפאב, והוא יודע שיצביעו בעד השכר שלו, אלא באמת אנשים שמבינים, והוא רוצה לשמוע את דעתם, וכולי וכולי. בואו נחזור לשקף הזה של האג'נדה החברתית. חברה אחת, כל יתר החברות בעיניי התביישו להמשיך להתנהג כמו שהן מתנהגות היום. למה? כי פתאום זה יהיה הטרנד. כי מישהו יראה שזה אפשרי. להמשיך לכתוב שירים למגירה, לייצר בדמה ולעשות אומנות בסבל, זה מצוין, אבל זה אף פעם לא יהיה תחליף למנגנון. לכן צריך לכוון להיות גדול. וזה, יש לזה מקום, רק לא שלנו. לא. שיר למגירה לא צריך להעמיד להצבעה. אני לא מכירה הרבה אנשים, דרך אגב, שמשלמים כסף על שירים, לצערך ולצערי. אוקיי? אבל אני מכירה הרבה אנשים שמשלמים כסף על בגדים, ולכן אתה רוצה להעמיד את זה להצבעה, ובוא אני אגיד לך, אתה לא מחפש את הרוב ההכרחי. אוקיי? אני מחפשת את המינימום ההכרחי. אני לא רוצה לייצר סמלה ב-5,000 עותקים כדי להיות נורא רווחית. אני רוצה לייצר את המינימום של השמלות שאני צריכה כדי שאני אוכל למכור אותם, ואתה תוכל להמשיך ללבוש את השמלה הזו באופן ייחודי. יהיו רק 50 כאלה. זאת המטרה של ההצבעה. לא למקסימום האפשרי, למינימום ההכרחי. כמו המנוי של ביירן מינכן. כן. הכל תלוי בהם. זאת אומרת, התזה של מעצבים, אני לא יודעת כמה מעצבים אתם מכירים, מעצבים רגילים לעבוד בשושו. הם רגילים להיות אלוהים, קטן, גדול, בינוני, ואז לצאת עם הבשורה לעולם. אנחנו אומרים, אם כל מעצב שיהיה מוכן להשתמש במנגנון הזה, שיבין שצריך להגיע לצרכנות נבונה, ויהיה מוכן להעמיד את המוצרים שלו להצבעה, ולא להתפעל מזה שסבתא אמרה לו, וואי, איך עשית שמלה מגניב, תעשי לי גם, וטרח ומעצב. אם אנחנו מייצרים פלטפורמה שאחרים ירצו להשתמש בה, לא תהיה שום בעיה לתת להם במה, לתמוך בהם בייצור, השמיים הם הגבול. זהו? תודה רבה. יש לכם 85 שותפים. עכשיו יש איזשהו קבוצה או איזה נגד הולך תמונות של הדבר, זה מה שאתם רוצים לייצר? יש הכל, האתר פעיל ועובד ומוכר, ואתה יכול לראות מה שאתה רוצה. כמה אחוז מהאנשים צריכים לעשות לייק על הקבוצה הזאת? תראה, היום אנחנו, המספרים עדיין קטנים מכדי שנוכל להסתמך רק על הלייקים. אוקיי? כי מבחינתי היום ההצבעות זה כמו לייק בפייסבוק. אתה לא ממש מקדיש לזה תשומת לב. לכן חייבים את מה שנקרא ועדה מרכזת. אוקיי? יש את הוועדה המקצועית שצריכה להגיד האם יש מקום או אין מקום, האם זה אפשרי או לא אפשרי, האם יש לנו איך לעשות את זה או לא. בעתיד, היום יש לנו מאות מצביעים, אבל אני מקווה שיהיו לנו אלפי מצביעים. כשיהיו לנו אלפי מצביעים, ניתוח הדאטה יאפשר לדעת מה באמת יש היגיון לייצר, שלא לדבר על כשנתחיל להפעיל את המערך של המחירה המוקדמת. זה בכלל. אבל כרגע מצביעים כך מחירות, 50 יחידות. לגמרי. זה, אני מקווה שתמיד נמשיך לייצר ככה. בהחלט. בבקשה.
בבקשה. אז זהו, יש לכם פה דפים?